אוקיי, אז יש לנו פה איזה משהו חדש, קוראים לו DJI Neo 2, ואנחנו עכשיו הפעלנו אותו בעצם במצב follow. בואו נראה איך הוא עוקב אחרינו. הוא עוקב אחריי בעצם בקטע הקדמי שלי. אני יכול להגיד לו, תעקוב אחריי מאחורה, מקדימה, לאט לאט מגיע לעצים, מעניין מה יקרה לו. האם הוא יראה אותם? האם הוא יצליח? I didn't hear you clearly. Please repeat your command. הנה העצים, נראה שהוא עובר אותם יפה מאוד. כל הכבוד. תשמעו, מפתיע. האובסטיקול אבוידנט שלו בינתיים מאוד מפתיע. וכמו שאתם שמים לב, אני יכול להקליט ישירות לוידאו של הרחפן. בואו נראה שהוא לא מתנגש פה. ראה את הגשר, ראה את השיחים, אנחנו עוברים מעל מים, השיח שהוא באמת יהיה זהיר. בינתיים הוא עושה עבודה נפלאה. תכף יהיה לנו גשר קטן שצריך לעבור, מעניין מה יקרה לו שמה. רגע, תצליח לעבור את הגשר הזה? מה תעשה עכשיו? בוא. עוד ניסיון. ננסה לו עוד ניסיון, בואו נראה שהוא... אתה רואה, הוא עוקב אחריי. כאילו הוא דואג שהפנים שלי יהיו מקדימה. ואני רואה שהוא מצליח לא להתנגש בדברים, ואם הוא רואה משהו אז כאילו הוא עוצר. שזה כל הכבוד לו. ראה אותי מתקרב, אני יכול להגיד לו יותר רחוק, אני יכול להגיד לו יותר קרוב, מאיזה צד. הכל מאוד מעניין. אם אתם יכולים לראות את זה. מצחיק. הוא ראה שאנחנו עולים, פתאום וואלה. כל הכבוד לו. בעיקרון מפתיע. מפתיע מאוד. והנה אנחנו נעשה עכשיו נגיד שיהיה מהצד שלי. ותראו, הנה הוא מצלם מהצד. כשאנחנו מתקרבים לעץ, אתה תראה אותו? אתה לא תתנגש בו? מה תעשה? יש לך עץ. הוא רואה את הדברים. כל הכבוד לך. כל הכבוד לך. הוא רואה את הדברים, כל הכבוד. הוא עושה עבודה יפה מאוד. יכול להגיד לו יותר רחוק, יותר קרוב. ממש נחמד. ממש נחמד. ותכלס יש לו את הקטע של הגסצ'ר. שאני יכול להגיד לו עם היד ככה, לתפוס אותו ולהגיד לו בוא לפה. מפה אתה צלם עכשיו. בוא. לא.
שיר, בוא'נה. הוא יראה את הצמחים האלה. כל הכבוד לך, וואו. Obstacle detected. Aircraft will temporarily change follow direction. אתה תותח, אין לי מה להגיד על זה. אתה תותח. בעיקרון זה מעקב יחסית קל, כי אני יחסית הולך ברגל, לא איזה מהירות מטורפת, הכל יחסית נוח. אבל כמו שאתם רואים, אני יכול להגיד לו יותר גבוה, יותר נמוך. עכשיו נגיד לו שהוא ילך יותר לגובה. תראו איך הוא פתאום מצלם אותי מגבוה. עכשיו בוא נגיד לו, יש לו גם פקודות קוליות בעיקר. אבל צריך להגיד לו כל הזמן השם שלו ככה זה עושה עבודה מדהימה. וגם טס יחסית יפה. סוללה אחת, אנחנו כבר יותר מ5 דקות באוויר כי הייתה הפסקה. צלם יפה, הכל מדהים. ממש אחלה של רחפן בעיקרון. אני מבסוט עליו. מאוד מאוד פשוט להתעסק באפליקציה, מאוד נוחה, מאוד מובנת, והרחפן, וואו, עושה אחלה עבודה. ואם אני אומר לו, טק, בוא לפה, אז הוא בא לפה, הוא מצלם אותי עכשיו מפה. מדהים אתה. יאללה, בוא. ואני יכול גם ככה לשלוט בגובה, במה שאתם רוצים. הנה, עכשיו אני בא ואומר לו ככה, רד למטה, הוא מצלם אותי עכשיו מפה. מטורף. מטורף. אחלה של רחפן, צילום, סלפים, להליכה ברגל, שיראה את השביל. הנה הוא, וואו, ראה את הצמחים האלה, אשכרה טס מעליהם. לא, אתה מדהים. אתה מדהים. בעיקרון אתה עושה אחלה של עבודה בינתיים. אבל כמו שראיתם, בשביל להקליט אותו ככה, בלי מיקרופון עליי, אני צריך להחזיק את הטלפון, למרות שככה אני גם רואה את הצילום של המסך, וזה נוח. אבל תראו איזה עבודה יפה הוא עושה, שהוא ככה מתחמק מכל השיחים פה ומצלם אותי ביניהם. והוא עושה בתכלס עבודה מדהימה. בינתיים הוא עושה עבודה מדהימה. אם אתם רוצים משהו שיצלם אתכם בזמן שאתם הולכים, זה אחלה רחפן בשביל זה. אם אתם עושים... Low battery. Return to home promptly. יאללה. כן, זה עוקב אחריך. שיר. לוקח לך.
שיר. Obstacle detected. Aircraft will temporarily change follow direction. כמו שאתם רואים, הוא עושה עבודה לא רע בכלל. אפילו מדהים. עוד מעט נעשה את הג'ויסטיק שלו. אני יכול ללכת עוד פעם. עוד פעם אני מבלבל פה. מדהים. Obstacle detected. Aircraft will temporarily change follow direction. מדהים. כמו שאתם רואים, הרחפן עוקב, מעולה, יפה. תכף ננסה את השלט מושן שלו עם המשקפיים ונראה מה זה אומר, כי אני ממש לא רגיל לשליטה עם שלט מושן. צריך שלט FPV רגיל שעוד לא הגיע, אבל לא אמור להגיע בימים הקרובים. נעשה וידאו גם על זה כנראה. בינתיים עושה עבודה מדהימה, מאוד מרוצה מהרחפן. עושה עבודה נפלאת נפלאה. שחוצה. זה הכל לבד, כן? אני לא נוגע בכלום. הטלפון מחובר כנראה לרחפן, וזהו. אפשר גם לעשות את זה בלי הטלפון בכלל, פשוט עם הרחפן. אבל אתה לא רואה את התצוגה ואתה לא יכול להקליט את הסאונד. אלא אם כן, יש לך מיקרופון, אז אתה כן מחובר, אבל הנה בוא נראה איך הוא עובר את זה. פה יהיה מעניין, אבל לפי מה שאני רואה הוא עבר הרבה דברים יותר קשים. פה גם לא יהיה קל לעבור. בואו נראה איך הוא יסתדר עם זה. מקווה שהוא באמת יסתדר עם זה. בוא נראה אותך. לאט נשמע לאט. לאט. Obstacle detected. Aircraft will temporarily change follow direction. לא, אתה בסדר גמור. הצלחת לעבור את זה יפה. יפה מאוד אפילו. יפה מאוד אפילו. אוקיי, בוא תעקוב מפה. תראה איך אני מכוון אותו. ממש עם היד כיוונתי אותו, וזהו. מאוד פשוט, מאוד יפה. Obstacle detected. Aircraft will temporarily change follow direction.
אתם שומעים את זה? איזה יופי. מדהים. Obstacle detected. Aircraft will temporarily change follow direction. אתה עושה עבודה מדהימה. אין לי מה להגיד. מעניין אם יכול להגיד לו שיעקוב אחרי הכלב שלי במקום אחריי. הוא לא יכול להפעיל את זה. אני יכול להפעיל את זה עליו אולי. מעניין. Obstacle detected. Aircraft will temporarily change follow direction. על המסך אני לא יכול לגעת ולהגיד לו תעקוב אחרי זה. מעניין. מה קורה? Obstacle detected. Aircraft will temporarily change follow direction. בוא לקדימה וזהו. גם מספיק לו סוללה ליחסית יפה, ואתה רואה גם על המסך כמה סוללה נשאר לך. תכלס. יפה שהוא ממריא, יפה שהכל עובד. כמובן השמיים סגורים. מדהים, מדהים. הוא עושה עבודה מדהימה. מדהימה. בטוח שאתה יכול לנסוע עם אופניים בשביל הזה, והוא יעקוב אחריך בכיף. פשוט אין לי אופניים לנסות את זה. אבל תראו איזה יופי, הוא פשוט עושה עבודה מדהימה. מדהימה. גם הגסטשר עובד, גם זה, הכל עובד. כאילו אם אני עכשיו שתי ידיים, עושה ככה, מרחיק אותו, אתה רואה הוא מתרחק. קטע. אני יכול להרחיק אותו, אני יכול לקרב אותו. זה ממש, ממש, ממש מגניב. כאילו אתה לא צריך להתעסק עם אתה יכול לשים את הטלפון בכיס. זה לא יקליט לך סאונד, אבל זה הכי קרוב שלך כאילו? לא, זה יותר קרוב, אתה רואה? זהו, נכנסת לנחל. טוב, פה אנחנו ננסה את השלט רגע. בוא תנחת לי.